עכשיו, לשתי תקיפות היום בסוריה. על אחת מהן ישראל לוקחת אחריות, תקיפת עמדה צבאית בשטח המפורז בין ישראל לסוריה. על השנייה, חיסול בידי מל"ט ליד דמשק. ישראל מכחישה את המעורבות שם. ניר דבורי כתבנו, אתה עם הפרטים. זה נכון, יונית, זה קורה ממערב לדמשק בשעות הצהריים, תקיפה מכלי טייס שעל פי הפרסומים בסוריה ישראלי של שני רוכבי אופנוע, שניהם נהרגים בתקיפה הזו, פעילי טרור פלסטינים, הם עסקו בירי רקטות לישראל בחודשים האחרונים ותכננו עוד מהלך כזה, כך נראה רב זירתיות ולכן הוחלט לפגוע בשניים הללו. ישראל לא תאפשר, וזה המסר של התקיפה הזו למעשה, לתשתיות טרור להיבנות ברמת הגולן הסורית, לא בדחיפה איראנית, לא בדחיפה של החיזבאללה. בתקיפה השנייה, וכאן ישראל כבר לוקחת אחריות, פגיעה בירי טנקים של שתי עמדות שמקים צבא סוריה בשטח המפורז, איפה שנחתמו הסכמים ב-74 ואסור לצבא הסורי לפעול במרחב הזה, הורסים את שתי העמדות הללו. יש כאן גם לקח, צריך לומר, מאירועי ארדוב, מאותה הקמה של אוהל חיזבאללה, ישראל אז התמהמה, זה סיבך אותה ולא נפטר עדיין, פה רצו להציב עובדה מוגמרת מיד ובמקום.